ג'וניור. התוכנית הגאונית שלי עבדה. המלכודות הוציאו את כל המתחרים מהמרוץ. עכשיו אני רק צריך לנצח כדי שאוכל להיות מלך קלבלנטיס ולבטל את החגיגה הקטנה שלהם. קורל שוב חזרה? ביום המיוחד הזה. אני פשוט שמחה לזכות, ראשת העיר טובה. אבל אם יכולתי לבקש כל דבר, הייתי רוצה את החגיגה הכי גדולה.